כל מי שחי בישראל בחודשים האחרונים יודע שאי אפשר להמשיך ולבנות אותו הדבר. נמצא מאחוריי קיר בטכנולוגיה שנקראת GSB. הטכנולוגיה הזאת היא טכנולוגיית בנייה מתקדמת שמאפשרת לנו לבנות קירות מתבניות קלקר, בונים אותם ממש אחד על גבי השני כמו לגו, יוצקים פנימה ליבת בטון ומקבלים קיר שהוא גם חזק וגם מבודד טרמית ברמה מאוד גבוהה. הבידוד הטרמי פה עובד בשתי שכבות. השכבה החיצונית של הקיר היא פוליסטירן מוקצב, מה שאנחנו קוראים קלקר, בידוד טרמי אפקטיבי מאוד, והשכבה הפנימית היא בלוק. הבלוק הזה נותן לנו מסה טרמית. השילוב בין בידוד טרמי למסה טרמית הוכח במחקר הישראלי כמתאים מאוד לאקלים, שומר על הבית נעים ונוח כל השנה וחוסך לנו הרבה מאוד חשמל. אגב, במכללה לבנייה ירוקה בילדאפ בהוד השרון, אנחנו מלמדים אדריכלים, מתכננים, מהנדסים וקבלנים איך לתכנן ולבנות בשיטת GSB. אם זה מעניין אתכם, תשאירו פרטים למטה. נתראה בקרוב.